slowly making progress, right? We are learning English at the barber shop. So if you cut a man's hair, you're a barber. A woman's hair is hairdresser. Okay. Now, this is for that. Should we go? Fine, it's right now. Yeah. Então, se eu quero se meter, eu... Já tem virar aqui. אני רציתי קצת יותר. כאילו משהו יותר מקורף. אני לא רוצה, כי אני לא רוצה לשנות את הדברים. לא, אני כן רוצה. אני רוצה ממש לשנות את הצרות. כן. כי השיער שלנו לקוח, אם אני אקצר, הוא יותר. אבל אתה יכול לעשות את זה בהדרגה? אתה יכול לסלק את השיער שלי קצת? לסלק אותו? לסלק? לסלק. מתפטר מהשיער שלי. אני אוריד עוד. יופי. Enjoy. מה שנקרא להתפרע. אני רוצה קצת קציצה להיות. חוויה קציצה. בוא נביא. יש לא קצת מראה גברי. אני לא יודע מה לגברי, אבל... אני אעשה מה שאתה עושה. אבל היית קצרה? היית קצרה. היית מה? כמה שנים יש לי? אז מה משך אותך למקצוע? אני מדבר בגיל הבא שלך. אה, יפה. לא, יש כאן גם... אני לא יודע, אני לא יודע איפה לוקחת אותך. אמרת כמה מהסיבה של השיער שלך. ככל שאני מקצר יותר, הוא מתאפה מזמן שצריך להתעסק איתו יותר. אה, כן? ואם אנחנו נסלק אותו? מה זאת אומרת לסלק אותו? להוריד לגמרי? להוריד הרבה יותר, כי חשבתי... הרבה יותר, אבל אני לא חושב ש... לא, הייתה לי צפייה שתורידו לי הרבה, לא כדאי את אומרת. לא, השיער שלך הוא מלא והרבה. כן. ככל שאני אוריד יותר, הוא יתנפח עוד יותר ויהיה קשה לי לצאת. אה, יפה, יפה. Very good. ניסתני, למורי. אני יכלתי לעבור עם יכולת לעשות איזה אנדרטיין יפה ומעניין, אבל... למרות שתספור את הבית, הוא עכשיו עשו את עצמו איזבל. מה זה איזבל? מוסליני? לא, לא, בכוחה, איזבל. אבל תספור את הבאה, אז זה משהו מגניב. עכשיו תקשיב לניבור, זה מה הוא אומר. First I get a... This is the hors d'oeuvre. Introduction. Introductory haircut. ברוכי! אם אפשר, בבקשה, אספרסו. אני אשכח את זה. אני אשכח את זה. אני יכול גם לעשות את זה. אבל תחזיק יום ומיים. מה זה תספורת? מה זה תספורת? מה זה תספורת? כדיזיין. מה עם פוני? אתה לא נותן לי פוני? אני רואה לי, אני לא רוצה להוריד את זה. אתה אומר לא פוני? לחיות בלי פוני? No pony, no pony. איך אני יותר... אני לא מפחידה, אבל אני... אתה יודע למה, את אמורה להיות פרנדלי. את מלכותי. אמורה להיות פרנדלי, פרנדלי. אני לא רוצה להיות פרנדלי, אני רוצה להפחיד אנשים. איך אומרים בעברית, צריכה יותר טוב שיפחדו. יאללה. רוצה להרתיע. ב-25? אתה לא עובד?
בבל בלי פוני. אז עכשיו אין לי פוני. יש לך פוני. יש לי פוני, אם אני רוצה. אז יש לי פוני. אבל אתה אומר עדיף בלי פוני. למה? אני אוהבת להסתיר קצת. כן. להסתיר מה? את השתיקות של אמל. אני כבר לא אנג'ל מורקל. אנג'ל מורקל יש לך פוני, זה נכון. ואז הוא עושה אותו יותר, נכון? אנג'לה מורקל, אתה לא אוהב את... אתה רואה אותה? כן. כן, אנג'לה מורקל, הפוני של הלוסי, נהיה כמו בטאטה. הילרי קלינטון נראה ככה. הילרי קלינטון יש כזה סוג. ביי ביי, נורא ברוכים. היא קצת מפחידה. סימור בלי שנגרום לזה לראות מדהים. זה הייתי קוראת לזה דה הילרי קלינטון. שזה כזה שאני לך, אני מוכן לך. כן. קצת סולידי, אבל מסודר. נתקע. כמה מוזיק אפס מגיע? המוזיקה נהדרה, אני רואה את הראש כמו שאני רואה. אתה בטח לא רוצה ללכת הביתה. אני לא עושה... בבית לא שומע את המוזיקה שלי, שאתה מה עושה? לא קרה. לא קרה. וואו, איך אני מתארץ. אני לא רואה את אלפס. הוא אוהב אלפס. אני שרתי עם אלפס אימפרסוני. יש אחד שהוא... יש המון שירים שלו, שצריך לדעת בימים לי. נכון. קודם כל יש שירים של שירה אהבה. נכון. אבל שלו, שלו רק סינטרה, של הרבה מאוד דברים. שצריך להכניס אותם למשרד החינוך ולרמד אנשים. כן, לא חשבתי על זה, רעיון. יש אולי אבל בארץ לא, במשרד החינוך לא רוצים מים. רוצים... הם רוצים... not my way. My way is... I did it my way. They don't want... I did it my way. They want... don't do it your way. Do it my... כאילו, my way away. Teacher or Bennett. הם לא מעודדים כאילו. הם רוצים כאילו שהאנשים לא יהיה להם. תן לי זה לא טיפה צ'אנס. וואו, אני נראה כמו אלוויס פרסלי. עכשיו אני יכול להיות אלוויס פרסלי אימפרסונר. לא, כן, כן. זה לא נראה כמו אלוויס. זה לא נראה כמו אלוויס. תן לי זה פרק 3. הלוואי לכולם לעשות. כמו של אלוויס. אחרי 18 שנה. כן. וואו, זה מסתדר. שאם ה... זה הוא של שיער. I feel like I'm an Elvis Presley. על שינוי לדעת, הזירה והכל, זירה של הסימטרים. אבל אני לא רוצה להוציא אותך שונה לגמרי. Not completely different because I'm so amazing. But Nimrod did a good job. I see the Elvis. And vote. What do you think about my haircut? Please write comments below. I'm a YouTuber, professional YouTuber. Please write down the comments for Nimrod and applause for Nimrod. And if you're in Tel Aviv, come to Jamili in Ben Yehuda Street. And are we? Oh, here we go. Here we go like this. So, I'm happy, it's a new look, I'm exposed, but this is Nimrod, so he did it my way, he did it his way, Elvis.